מעניין לדעת למה שירי הרועים כולנו שירי הובו. אז אולי בגלל מתתיהו, אבל אולי בגלל השיר הזה. תקשיב, תסתכלו, שמעון ישראלי, אריק לביא, צבי גורדון, תקשיבו. יש עוד שיר מפורסם שיש בו הרבה הו-הו, ואולי בגללו, ומתחילים להרגיש פה השפעה אמריקאית. בלי ספק, בוקר, זה כבר לא סתם רואה צאן, בוקר, הוא רואה בקר. ויש שיר מפורסם, דעתי עם הרבה הו, שהוא שיר בוקרים, והוא התחיל, איפה אתם חושבים חובר השיר הזה? בקפה כסית בתל אביב, שהזמר ישראל יצחק ניגש אפילו ליעקב אורנז, וביקש שיר של קאובויז, אז היינו אומרים קובויים, קובויים. אז אורנז הסביר לו שיש מילה לקאובויז בעברית, וזה בוקר, והוא כתב לו בשיר.